אנחנו עכשיו בקרימליין, שזו מסעדה שמתמחה באוכל מהחווה למגש, כמו שהם אוהבים להגיד, פראום טו טריי. אני הלכתי פה על ההמבורגר הבשרי שלהם, וזה פשוט נפלא. מרגישים את האורגניות ואת הטריות. אם אתם צמחוניים, יש שם המבורגר על בסיס של קוקוס, מעולה. שני דברים שאני הכי אוהב לעשות בעולם זה לטייל ולאכול. נסעתי לאמריקה, אומת ההמבורגרים, למנהטן, לניו יורק, לאכול במסעדות ההמבורגר הטובות ביותר שיש, וללמוד איך להכין את ההמבורגרים האלה, וכמובן ללמד אתכם. אני תמיד מעדיף לעבוד עם בשר טרי ואיכותי. את כל המצרכים במתכון הזה אפשר להשיג בעינות ביטן, גם את הבשר. ויהיה לכם את ההמבורגרים ממש כמו באמריקה. בואו נתחיל. אחד השילובים שאני הכי אוהב בהמבורגר כתוספת זה גואקמולי. גואקמולי ממרח אבוקדו מקסיקני מאוד מאוד טעים. אני משתמש במקרה הזה אבוקדו של גליל. מספטמבר אפשר להשיג את זן האטינגר, מנובמבר כבר יש לנו את זן האס המוכר והידוע בישראל. אבוקדו זה דבר מדהים, טעים ומאוד מאוד בריא. פלפלים אדומים, בצל סגול, פלפל חריף, כוסברה. להשלמת המתכון אני משתמש בליים, לא בלימון, ליים היתרון שלו. גם שהוא מלא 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 במיץ וגם בלי גרעינים, והכי חשוב, אולי הדבר הכי חשוב, זה שפעם היה מאוד מאוד קשה להשיג אותו בארץ, היום כבר אפשר להשיג אותו, וזה טעם שמייצג את מקסיקו והרבה מדינות מהמזרח הרחוק. מלח, מעט שמן זית, הרבה ויתר. זהו זה, הגואקמולי מוכן, בואו נתחיל להכין את ההמבורגר. יש לי פה קילו של בשר בקר טרי, איכותי, אפשר לראות לפי הצבע, קונפי, מה שנקרא, מבושל, לאט, לא לטגן אותו, אנחנו לא רוצים בצל שרוף, מלח, פלפל שחור. הרכבת המנה, מניעה חמימה. כדי לשדרג את המנה אני הולך להוסיף עכשיו רוטב ברביקיו דבש מדהים, אני מת עליו, של איינס. והגואקמולי, סגירת הלחמנייה. המבורגר תמיד הולך עם אלכוהול, והמבורגר עם גואקמולי, אז לצרף לו איזה מוחיטו נהדר. פה אני עושה לכם מוחיטו, איילים, ג'ין, אני מוסיף מונין בטעם מוחיטו, ליים, סחוט טרי, סיום, מיקסר שוואבס בטעם ג'ינג'רל, כמה פגועות קרח, לכו תבשלו גם אתם בבית.